שלום לכולם ותודה רבה שחזרתם לעוד סרטון. היום עיצוב החתמה שקיבלתי אליו השראה מכל מיני מעצבות ציפורניים קוריאניות שאני עוקבת אחריהן באינסטגרם, ותמיד הבסיס לעיצוב שלהם הוא לק ניודי כמו זה שאני מורחת עכשיו, שהוא בגימור חלבי ג'לי כזה, הוא לא אטום, והוא נותן לציפורן מראה מאוד בריא כזה ויפה. אצלן הן משתמשות בלק ג'ל ובגלל זה הוא נראה כל כך ג'לי ועסיסי. אני משתמשת בלק רגיל של ג'ייד שהוא אחד האהובים עליי מהקטגוריה הזאת של הניודים, כי הוא תמיד נותן לציפורן באמת מראה מאוד פרשי ובריא כזה, והוא מאוד מאוד ניטרלי כך שהוא מתאים להכל, והוא מאוד מאוד יפה כבסיס לכל מיני עיצובים. אז אני מורחת אותו בשלוש חוות ונותנת לו להתייבש, ובזמן שהוא התייבש זה זמן מצוין להתחיל לחשוב עם איזה צבעים בעצם אני רוצה להחתים מעליו. אז שלפתי לי את הצבעים מקולקציית ה-Smoky Nature של ג'ייד שסקרתי לא מזמן, ובחרתי ארבעה מתוכם, שאיתם אני הולכת בעצם למלא את הציפורן בכל מיני עיצובים קטנים. יש לי פלטה של מויו שיש בו כל מיני עיצובים גיאומטריים ועלים ופרחים וכאלה, אבל אני לא הולכת להשתמש בכל העיצוב שמתאים לכל הציפורן, אלא מכל דוגמה כזאת אני הולכת לקחת רק חלק קטן, רק אלמנט קטן שאותו אני מעבירה לציפורן. אז למשל כאן אני מבודדת מהדוגמה רק את העיגול הזה המפוספס, אני מוחקת את כל השאר בעזרת סלוטייפ ומחתימה על הציפורן. כך אני עושה גם עם העיצובים האחרים, אני פשוט מגוונת כל פעם צבע אחר וכל פעם עיצוב אחר שאני ממש חותכת חלק ממנו ומשתמשת רק בו, למשל עיצוב הנקודות הזה שהוא אחד האהובים עליי בפלטה הזאת ובכלל בכל הפלטות שלי, הוא מאוד מאוד שימושי ויפה. ואני פשוט ממלאת את הציפורן בכל מיני עיצובים כאלה גיאומטריים מינימליסטיים שאני מאוד מאוד אוהבת, ואני גם דואגת שלפעמים יעלו אחד על השני ויהיו נקודות חפיפה כדי שזה ייתן מראה כזה של שכבות, משהו שמזכיר לי מאוד את הסגנון הקוריאני. אם אני אזכר בשמות של הבנות שאני עוקבת אחריהן אז אני אשים לכן למטה בתיבת המידע לינק ככה שתבינו מה ההשראה שלי, אבל יש להן כל מיני שמות בקוריאנית שאני לא תמיד זוכרת. אני פשוט עוקבת אחריהן וזה קופץ לי בפיד כל מיני עיצובים יפים כאלה עם בסיס ניודי וכל מיני דוגמאות גיאומטריות מעליו, זה הסגנון שלהן. אז אני פשוט ממשיכה ועושה את זה על כל הציפורניים, כל פעם 2, 3, 4 עיצובים על ציפורן, בין 2 ל-4 עיצובים, בכל מיני צבעים כאלה שהם באמת מאוד משתלבים יפה ביחד. כל הקולקציה הזאת של ג'ייד עם הצבעים המאושנים והטבעיים מאוד מאוד מתאימים יפה אחד לשני, והם יחסית אטומים, ובמיוחד בגלל שאני עובדת על לק שהוא שקוף, אז אפשר להחתים כמעט עם כל לק מעליו וזה יהיה בולט ויפה, אז ממש לא צריך לדאוג, אפילו הלק הצהוב מחתים לי נהדר. זה עיצוב שלוקח זמן, כי ממש על כל ציפורן אני משקיעה ובוחרת עיצובים שונים ומנקה אותם ומחתימה אותם, אז מי שאין לה זמן וכוח אפשר לעשות את זה רק על ציפורן אחת או שתיים, אבל אני עשיתי את זה על כל הציפורניים ועל שתי הידיים שלי, כי מאוד מאוד אהבתי את העיצוב ונשארתי איתו גם כמה ימים, לא הורדתי אותו כל כך מהר. אז רציתי להראות לכן את התוצאה הסופית, איך שזה נראה על שתי הידיים שלי. אני כמובן לפני מריחת הטופקוט ממתינה כדי שזה יתייבש, כי אני לא רוצה למרוח ולהרוס, וברגע שזה יתייבש אני מורחת את הטופקוט שלי, וכך זה נראה בסופו של דבר. מקווה שאהבתן, אני יודעת שאני ממש ממש אהבתי אותו. תרשמו לערוץ, תעקבו אחריי בפייסבוק ובאינסטגרם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!